انه ممكن نخليه كحالة رصد على الشوارع على الطرقات، يعني واقف يحمل بارودة من بارودة الشباب ويقف في حالة اي خطر اي شيء يبلغ الشباب. طبعا في مجموعات ثانية يبلغ الشباب انه في خطر. الولد صغير، هذا الشغل انه الولد صغير لما يجي على مكان معين ما في حدا بيشك فيه. נער בן 14.5, 100 שקלים שילמו לו, חגורת נפץ נקשרה לגופו, המשימה שהוטלה עליו להתאבד על חיילי צה"ל במחסום ליד שכם. הרובוט המשטרתי מתקרב אליו ומגיש לו מספריים כדי שיוכל לגזור את חגורת הנפץ. החוט הלבן שמשתלשל כאן מלפנים זה מנגנון ההפעלה. כשחגורת נפץ 8 קילוגרם ממשקלה ומטען גדול של מתכות, קשה מאוד להתכופף. וכאן אנחנו לומדים שקשה מאוד להוריד חגורת נפץ כזו אחרי שכבר נקשרה. המשגרים הרי תכננו שהכל יתפוצץ ואין צורך להוריד. בסוף כשחגורת הנפץ מוסרת, בבת אחת חוזר חוסם עבדו להיות נער בן 14.5 משכם, שפעילי טרור שיגרו אותו להתפוצץ, נער ביישן ששואל כאן את החיילים למה להוריד מכנסיים. בכל הדקות הארוכות האלה הרבה קני רובים מכוונים אליו, תנועה לא זהירה והוא היה נורה. יותר מפעם אחת ביקש עזרה מן החיילים להוריד את החגורה, יותר מפעם אחת אמר להם אני מפחד למות. ובסוף התמונות האלה, נער מבוהל במעיל צבאי מוקף חיילים בהם אמור היה לפגוע. ليش فكرت تسوي عملية زي هذه؟ عشان الناس. عشان النار؟ الناس بحبونيش. الناس ما بحبوك، هذا السبب؟ وفكرت برضه تطلع بلا عن جنة قلت لي؟ תיעוד נדיר של השגרה היומית בעזה. רדו למטה, רדו למטה. חיילי גולני סוגרים על שני צירים פלסטינים שבאו להניח מטענים ליד גדר הרצועה. השניים הגיעו בעגלה עם חמור כשהמטענים על גבי העגלה. אחד מהם נלכד בידי החיילים. הוא רק בן 15, אבל יש לו כבר סיפור מוכן. انت حماس؟ قتلت واحد من حماس انا فتح تا اب مازن. השניים דווקא נשלחו על ידי הג'יהאד האסלאמי. חברו בן 18 נורה בידי החיילים ונהרג. מתחת עמוד חשמל נמצא... סיפור על ילדה בת 5 מרמאללה שכמעט נהרגה מאבן שידעו לעברה פלסטינאים, ומי שהציל לבסוף את חייה היה דווקא מג"ד טנקים ישראלי. אני קודקוד, תבדוק בכלל אם היו שם אבנים באזור. בכביש בין עוקדים לתקוע בגוש עציון, ארז כחל מכיר כבר כל סנטימטר. יותר מ100 ימי מילואים בשנה כמג"ד בשריון, כחל יודע היטב שמאחורי כל גבעה קטנה יכול להסתתר מחבל או לפחות ילד עם אבן ביד. קיבלנו הודעה שהיה איזשהו זריקות אבנים ויש פצוע.
גם למי שאחז באבן הזאת במשקל של יותר מ5 קילוגרם, לא היה מושג שבג'יפ בו פגע נסעו באותה השעה נסרין ואיברהים אבו עייש, וביתם ז'אנה בת 5. הם היו בדרך הביתה. I told him go quickly. I was so shocked and suddenly he told me I didn't hear Jana's voice. Where is she? And then when I looked to her, I saw her. She was bleeding and she was opening her eyes. I stopped the car first moment and go to the road and shout. There's no one. בקצה הכביש מבחין האב בג'יפ צבאי. I told him no, don't go. I'm afraid, because there is no one in this road except the soldiers. So I was so afraid. But he told me no, I will go. I will ask them. They will help me. I look the soldiers. Please help me. ساعدوني. بنتي ماتت. חייל המילואים בג'יפ מזעיק עזרה. בתוך דקות ספורות יגיע למקום ארז, מגד הטנקים במילואים. הוא מנתח חלב בבית החולים שיבא באזרחות. אני לא חושב שיש מצב שאיזשהו איש רפואה, חובש, פרמדיק, רופא, נעמית, רואה פצוע ולא עוזב הכל וניגש לטפל בו, ולא משנה אם הוא פלסטיני או ישראלי או אני לא יודע מה. מבסוטה? כתיר. 10 ימים היא שכבה מחוסרת הכרה עד שהיא התעוררה. She said, why they threw the stone on my head? I didn't do anything wrong. I didn't hit anyone, so why they did it to me? ז'אנה ביקשה לפגוש את הרופא המגד שהציל את חייה. ז'אנה, מי אג'ה? 3 שבועות אחרי שנפגשו לראשונה, ז'אנה שהייתה בתחילה משותקת לגמרי, כבר מצליחה להושיט יד לארז. For your help, our God help prevent our daughter to stay alive with us. Yes, until she's I don't know what can I say in this moment. No, it's enough that I can see her, she play, and she feels good. No, I have a daughter, just like you, 5 years old. عنده بنوتة قدك 5 سنوات عمرها. תפסנו לבסוף את מי שזרק את האבן על ז'אנה, מספר להם ארז. את אותה האבן החליט איברהים לשמור. To talk to everyone that stone not solve any problem. You wanted to show that stones can kill. Yeah. To say. At the first time I told my husband, don't go to the Israeli soldiers. No, they will shoot you if you will go. Now I'm sure that no one, even Israeli or Palestinian, if we'll see kids bleeding, they will leave the kids alone. So it's a good lesson for everyone, maybe for me also, for the Palestinian and for the Israeli also. As you can see, David is a pretty big attraction here in Bethlehem. Okay, bye. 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 Okay, bye. Okay,